ערב טוב, שבת שלום. כן, אנחנו אמנם מכרים ותיקים מאוד, אף על פי שמזמן לא נפגשנו. ובכל זאת, הנה אנחנו נפגשים שוב ביומן מספר 50. ולמרות שבשמחת הפגישה נמעל קצת צער על המחכים שבין הפגישות, השמחה בעינה עומדת. הסתיו בעיצומו ולסתיו פנים רבות. הראשונה שבהן היא פתיחת שנת הלימודים. וחוזר הניגון שלום כיתה א'. הפעם שלום כפול, גם השלום שמנופפים מדי בוקר ילדי כיתה א' הנוסעים ללמוד בקיבוץ געתון. שנה זו היא בראש ובראשונה שנה ראשונה של שיתוף פעולה עם שכנינו קיבוץ געתון. ואנו מקווים שנברך על הניסיון ואולי הוא יהיה פתח לשיתוף יותר נרחב בשנים הבאות. בניגוד למצופה, דווקא הצעירים ביותר שבנו הם הסוללים את הדרך. ילדי כיתה א' שלנו, החדשים והטריים שעומדים פה איתנו היום, יישאו כל בוקר ללמוד בגעתון בליוויה של שרי. אנו שולחים לכם את ברכתנו להצלחה בלימודים ובקשרים החברתיים עם ילדי געתון. אבל אתם תמיד שייכים גם אלינו, אל בית הספר ביחיעם, ותשתתפו איתנו בהרבה הרבה מפעלים. ילדי כיתה ב', אתם תקבלו לכאן את בני גילכם מגעתון. אנו מקווים לשילוב מוצלח גם בלימודים וגם בפעילויות האחרות, ובעיקר שתמצאו לכם חברים חדשים מביניהם. אנחנו רוצים גם לברך את הקבוצה המשולבת הגדולה שתהיה לנו כאן ביחיעם, כיתה א' ב', הלא היא קבוצת מורן, המונה 21 ילדים. שיהיה לכם טוב ונעים, שהגדולים יעזרו לקטנים, כמו שלמדתם בגן המעורב, ושכולכם תהנו ביחד אחרי שתתרגלו להמולה ולבלגן. וכמובן נברך את המחנכות הנושאות במשימה, עידית, ענבל ושרית, שתעמדו בה בכבוד ותמצאו סיפוק בעבודתכם. ולהורים, אתם ודאי נרגשים, אולי לא פחות מהילדים, גם עליכם להיות הראשונים ששולחים את ילדיהם ללמוד מחוץ לבית. ננסה לתרום כולנו יחד יד להצלחת השיתוף ונקווה שנצא נזכרים מהעניין. ילדי הדס וברוש, אתם טעמו של איחוד כבר טעמתם, והיום אנחנו יכולים לומר בסיפוק שהיה כדאי. ובינתיים גדלתם. השנה אתם נשארים עם מורה מחנך אחד, שהיום ממלא את חובתו לצהל, ועם עוד הרבה מורים חלקיים ומטפלות חדשות. לכם, לגיל, לרונית ולפאפי, המשך הדרך הוא חשוב לא פחות. הצליחו. הגפנים, סוף סוף אתם ממש ולבד הבוגרים. נקווה שנרגיש זאת כל השנה, אך ורק לטובה. גם לכם יש חלק השנה בשיתוף עם געתון. יום אחד בשבוע אתם תלמדו עם בני גילכם מגעתון. ביחד תהיו כיתה בת 28 תלמידים. אנחנו מקווים שגם אתם תמצאו לכם עוד חברים ותהנו מהשיתוף. לכם ולהם, לגילי ולאביבה, שתהיה שנה טובה. ולסיום נברך גם את יוסי פלד שחזר אלינו לדאוג לחינוכנו הגופני. את ריקי נאמן שתחזור אחרי חופשת הלידה ותעזור בעזרה הלימודית. את בנות הגרעין ואת בנות שקמה שעזרו וממשיכות לעזור. וכמובן את כל הממשיכים.
את שרה שלקחה על עצמה השנה את ריכוז חברת הילדים, את חנצה, את דליה, תמר רהב, את דליה אלוני שתעזור לכיתת ברוש, ואת אלון שדואג לחיות במשק. לכולנו שנה טובה. ועכשיו אנחנו רוצים לתת לילדי כיתה א', הכי הכי חשוב במפקד, את התעודות ואת הסמלים. לילך. סיגל. שלום, שלום כיתה א', שלום הגננת לגן. רביב. שלום, שלום, שלום כיתה א', הגענו, אנחנו כאן. סיוון. רוני בבא, רוני רוני בבא, רוני. אבירן. או ופתאום מהיום יושבים הם וחוטפים שלום, יושבים הם וחוטפים שלום. הילד. שלום כיתה א', שלום הגננת לגן. אסנת. שלום, שלום, שלום כיתה א', הגענו, אנחנו כאן. ליבי בבא, ליבי ליבי עירית. רוני בבא, רוני רוני בבא. ואחרונה חביבה, דפנה. כותב לי רגע בעצמו. ליבי בבא, ליבי רוני בבא, רוני. ופתאום מהיום יושבים הם וחוטפים שלום, יושבים הם וחוטפים שלום. שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום הגננת לגן. שלום, שלום, שלום כיתה א', הגענו, אנחנו כאן.